סקיצות, יש לי סקיצות נחמדות. יש לי סקיצות הרבה יותר טובות. יאללה, לא יותר נחמדות? נכון, טליה צריכה לסובב את זה. יפה מאוד. זה מתאים תליה. הנה, מתאים אצלי. אחרון קרות. אחרון קפית נצא נותן אפי. כל הכבוד לתליה וליונתן. אתם רוצים לעשות עוד פאזל ביחד? כן. בסדר. הנה. תליה, זה אחרון?